אוקיי, 3, 2, 1, גו. קדימה, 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 קדימה. סובב, סובב מהר, סובב מהר, סובב מהר. קדימה, 134, יפה, 135. נו, אבל בממוצע, אני מסתכל על הממוצע, קדימה. נו, כן, יש. דקה, אל תתייחס, צע. להיות יציב. להיות רפוי, כמו שאומרים, רפוי. לדחוף, לא all over the place, להירגע. קדימה, לסובב. קדימה, עוד 10 שניות. קדימה. 130. 3. פה היה 131, סליחה, טוב, 103. טוב, כך, הרווחת את זה, כל הכבוד.